טרק שלישי, טרק הפנגנוי. שתים לאורך 3 ימים בנהר, 2 לילות. שנים בשטח. שקט ממש. לפעמים יוצא מצב שנמצאים באיזשהו נקי כזה בין 2 ערים בנהר בלי אנשים, אז אפשר ממש כזה להירגע וזה, זה ממש נחמד. מדי פעם יש איזשהו מפל, אני עכשיו פשוט ראיתי אותו, אמרתי אני חייב להראות לכם שנייה. זה מפל כאילו אחד המטורפים שראיתי פה עד עכשיו. זהו, שקט ממש. קמנו לפני כמה דקות, זה יוני, אני ישראלי, וזהו, זה הכל. יאללה ביי.